בהמשך הסרט, כבר איזה 20 דקות עובד ועובד, ייבש אותנו פה, אנחנו מאחרים הביתה, אבל לא משנה. הנה, יש צבע. יש לנו צבע. מפלצת. יפה מאוד. יפה מאוד. זה אנטיאס. זה אנטיאס. יפה של אבא. זה אנטיאס. ג'י קינג. טלס אפ. כל הכבוד. טי-אף-קיי. מחר יש על האש בחנות, חבר'ה. למה אתה חיוור? יאו, עוד שנייה הוא ברח. אתה לא יודע כרס. פתח אותה, אה? עוד שנייה הוא ברח. עוד שנייה הוא היה בורח.